קיצור חלק 2, ותראו איך עושה סלמון. טוב, נראה נדיר. לא שמנו עוד משהו, לא הוספנו, אל תבעלו. מלח פלפל וזהו. שמים מלח ורק פלפל. הם מבוגרים שמים? שמים כל מיני דברים. פסטי, ירקות, וזהו. אתם לא מבינים איזה ריח נדיר יש לזה. טוב, עכשיו מוציאים את זה כי זה כבר מוכן. עד שאתם רואים שהוא נראה מוכן. בקיצור, מוחצים. עד שרואים שהוא מוכן. וטעים. זה נראה מדהים. זה מהמם. אבל מה עם... נאצי, איפה האורז אבל? פשוט אתה מהמם. לא מוכן, זה לא בזמן. קודם כל צריך לחת בלשים לתעלה. לא יהיה טוב, לא יהיה זה טוב. מה בירביר אילו? תחת אילו? אתה תגיד כולנו, למה לא מנהלו? זה הגרטו. יש מיונז אבל? או קיפות? גם. טוב, אז זה נראה מוכן. מוכן. זה מוכן. בודקים? תראו איך זה נראה מקרוב. קיצור, עכשיו לוקחים צלחת ושמים את השולחן. שמים בצלחת, תראה להם. המחבת נפל, לא יודעת מאיזה שום סיבה. עכשיו בואו תראו את המחבת. בואו איתי לראות את המחבת. מהמם.